לא יודע אם יש ספרים אחרים, אה? אחד מבתי הספר דווקא שואף לכך שכל ילד... קוק. כן. ברור, אבל גם הם... אבל הילדים לא מזדהים. זהו, בסדר, אז... זה בהחלט. רק להגיד עוד מילה ש... לנסות... מה אתה חושב? דתי לאומי. זה בית ספר שלא מלמדים שם בישול. לפי השם. להגיד מה יוצא כשמתחילים לעשות את הניתוח. לפי מה אתה יודע? לפי המישן סטייטמנט? לפי מה אתה יודע שהוא מחנך לזה? לפי המישן סטייטמנט. הילדים לא גודלים. נכון. לא, אני לדעתי, אני נגד זה. לקחת את המילה... אתכם עם זה. רובם. קומפלקסיטי, מילים קומפלקסיטי וקומפליקטי, שמופיע במיוזיק. כן, באחרון. כמעט, המילה הזאת כמעט לא מופיע איזה בתי ספר אחרים. מתאים כמה זה מקומי, הרעיון הזה. מעניין גם המילה important, Israel is important, הביטוי הזה, ששמענו לא מעט מ-community, כן? לא מופיע הרבה במקומות אחרים, קצת בקוק, אבל לא הרבה, ומעניין גם לעשות קורלציה, כל כך מעניין, מילה מפתח שאנחנו, אני לא חושב שיהיה לנו מספיק זמן, bias, כן? איך אומרים bias בעברית? הטייה. אוקיי? מילה יותר בקומיוניטי מכל בית ספר אחר. הבית ספר שמדגיש כמה ישראל important, גם כן, בבית ספר זה התלמידים מזהים את הבית ספר כ-bias, כן? אז מעניין, bias הוא פחות... טנדנציה סידה. כשיש הטניה, זה מסוים. כי בכלל לא בעיה, בקוק המילה לא מופיע, רק קשור למדיה מחוץ לבית הספר, זה bias נגד ישראל, אבל לזהות בית ספר שמעודדים את עלייה, זה לא... האם שאלתם אותם אחרי השאלה הזאת, מה חשיבותה של ישראל ביניהם? לא מה בית הספר. אוקיי, אז אנחנו... לא, בתיס עזרה, זה... אוקיי, אז אנחנו נעבור לחומרים האלה ונראה... אפשר עכשיו קצת להכיר כמה תלמידים. אוקיי, ושוב, כשמשתמשים בחומרים האלה בהקשר, נגיד, פדגוגי, השאלה בקשר לקטע הזה, על איזה... Which child are you most concerned about as a Jewish educator? מודאג. ואיזה ילד הכי מודאגים. זה גרין. זה גרין. אוקיי. אתה אוהב פינלנד. אוקיי, ראיתם את מה? It teaches me that Israel is more than just a second home. In that Israel is a place for me to go when I'm in trouble. Israel is a place where I can enjoy. Israel is a place that... that is the foundation of my religion and my being and my existence. And that Israel is the be-all and all. And nothing really matters as much. I'm not ashamed or embarrassed. I just, you know, I feel the same connection to Israel as I do to, say, Greenland. Greenland. It's a country. Europe? It happens to be brought up by a lot of people that I know. I don't feel that just because you're a certain religion, you have a right to any part of the world. Like, it's different for nationality. If you're born in Israel, then obviously you feel a connection to Israel. But if you're born in America and you're just Jewish, I don't feel like you should have such a strong connection to a country halfway around the world. Well done. God is not a land, though. Yeah, as much as I don't want rockets coming in Israel, I don't support, you know, tactics used in order to stop, you know, terrorists. I think you have the majority of the Palestinians that want peace, that want, simply want a state. And when Israel is to go fight terrorists, whether it be Hamas, whether it be Hezbollah, they have to do it in a way where it's an army meeting an army. If they can't, you know, have, you know, army-to-army contact, Hezbollah versus Israel, not Hezbollah with all the civilians around them versus Israel, then you either have to find a new strategy that doesn't, you know, really just, like, pound on civilian areas, or just not go to war at all. Thank you, Jeremy. I don't really go out of my way to, what's the word? To
to kind of not defend Israel, but to talk about it and to tell people about it. But I am full support for them, for Israel, for the people there. I don't think I'm a Zionist, though. Like, I'm not going to do something radical to get people to... I don't want to live in Israel when I'm older, because I like going there for a year, every 4 years or something like that. I like kind of keeping it like a year kind of place. I go there and then I... חלוצים ומעפילים מחולים. אוקיי. ארבע תגובות שונות אחד מהשני, ו... אוקיי. כדאי לציין שארבעת הילדים האלו, כמו ברור שהם מגיעים מבית הספר. שונה. אוקיי. מה חושבים? אני לא שמעתי את ה... היה נתק שם. היא אמרה... I'm not a Zionist. I don't want to be a radical. Yeah, that radical like and what's the cult? Like this. Sometimes it's to be Zionist is to be radical. Okay, as מחנכים מחנכים צריכים להיות מה צריך להדאיג? איזה מתוכם אתם הכי מדאיג? זה מזכיר לי אבא, בני. אני לא בסדר. רואו את המכיפה של מייק. לא רואים את זה. לדעתי משה. אין דבר גרוע יותר מהאדישות. כן. בשבילי זה מדינה כמו מדינה אחרת, כמו... רינה. אין לה שום התייחסות. מישהו אחר? אפילו לא שונא את אותה. מישהו אחר? אני איתו, אבל אני גם הייתי נותן לג'רמי בשביל הירות שלו, קצת עובד. היוהרה, הוא יודע, פשוט ידן כזה, מדהים. אבל מה לעשות? זה ילד בן 17, שואלים שאלה. הוא ידן. מי זה? ג'רמי. אין? הוא מדבר על ג'רמי. ג'רמי. הידנות שלו. ג'רמי זה על הוואר. אה, זה לא. לא, וכמה יודע, אבל. ג'רמי. אתו אוסטר, זה פיפול. בני שוואי יודעים הכל, כיוזה. אבל לא היחידי שמתייחס לפן פוליטי. נכון. כל היתר. יחשו לו פסיקים. אני לא מסכימה, אבל... שוב, זה תרגיל מאוד מניפולטיבי, כי בעצם ראיתם דקה וחצי, לא יותר. גם לא מייצג את בתי הספר, נאמר. כלומר, אם נסיעו את זה, זה תלוי, כי בעצם אנחנו יותר עכשיו שומעים מה הם חושבים. בסדר, לא בשביל. זה נכון, כי בבשיר. זה מייצג. כן, התגובות... שיש אורתקס, שלושת האחרים הם לא, הם כמעט... כפי שהאוי אמר, אחרי שהיינו בקוק, ראינו שזה די משמעין. משמעין, זה קצת מטעה כאן, כשאתה רואה... לא, אבל שומעים, רואים את הרדישים האחרים. זאת המטרה דווקא. יש לנו כל מיני חומרים אחרים מבת יוסף, שלא רואים בתרגיל הזה. אסור גם לגלות לנו. שלא רואים בתרגיל הזה, בוודאי, אבל... זה תרגיל פדגוגי, זה לא מחקרי. נכון. זה כדי לשעשע אותם. והייתם צריכים לראות בכנס את אלכס עם כל הטכנולוגיה שהיה מקבל, היינו מצביעים בקהל מי מדאיג אותנו יותר, ואחר כך הוא היה מראה את הגרפים האלה על ה... על הלוח, זה היה... כן, כי בעצם היו... כוכב עליון. כמעט לא היו אלו שדואגים על מייק, כן? כי... לא היו? לא, כמעט לא היו. כמעט לא היו. אבל, אוקיי. אני רע. אוקיי, זה מייק, אבל עכשיו אנחנו נראה... בלי האנטי-ציוני. נווה שזה יחזור למניו. אוקיי, כן, אז עכשיו נשמע קצת עוד. נקודה. The school is trying to say you should support Israel, that
Israel is something that is important to all of us, and whether you like it or not, it's yours and you belong to it. And I don't know. I can't tell if that's bad or not, because after all these years, I've been hearing the same thing over and over again. So whether I would have believed it or not is a different question, but it's just been spoon-fed to me all this time. I can understand the flaws in my view. I can understand where my view has come from. I can understand how I got to this view and how I formulated this view, but I can't understand how to change it. I don't think it's changed at all. I think that it's remained pretty stagnant, pretty supportive of Israel, and I don't know if it will change. I think that's too late for me, but I think it's been pretty much the same since I was in kindergarten, since I first attended the school, since I was plugged into the propaganda machine, you know? It's you. זה האדם עם הלאות המוסקות. It's part of my life, but... What question is it? Just... Not in a religious or political way at all. It's simply there. Because it's all around me. I agree with that. This is a little scary. Yes. For me personally, as, you know, a part of the secular Zionist movement, I guess, as a Jew, for me, you know, it really just means having something really refreshing in this world, you know, that lets me know that I'm safe if we have an Israel, that no matter, you know, what I believe as a Jew, and I can have Jewish blood running through my veins, knowing that we have a place we can go to and be, and have this oasis and be free from, you know, ridicule and persecution just because of who we are. I mean, that's a really huge thing with Zionism and Jews. You know, it's like you know, homosexuals in Castro, San Francisco. You're not hearing that. You're not going to be shut down. That's right, in San Francisco. You know, ridicule and persecution just because of who we are. I mean, that's a really huge thing with Zionism and Jews. You know, it's like you know, homosexuals in Castro, San Francisco. You know, you know you can go there because you're not going to be put down for being who you are there. Castro? Is that a quote? Like a year kind of place. I go there and then I leave. Because then every time I leave, it's missing. Like, I feel myself just wanting to be back there. It makes it all the more special to go back there. Israel for me is, it's a second home, and that's a huge difference. Even though I still consider it home, I consider it like a second home, like another place I can call home instead of that's home, like my dad. And I mean, it's a special place in a way that I know I can go there and I know I love going there. While my dad, it's a special place for him because his family is there and he wants to be there. Our whole family loves Israel, but we all have different reasons for why. Okay, as לומדים קצת יותר, אני חושב, מהתגובות, אני לא יודע אם זה עוזר לכם בתגובות, זאת אומרת, איך אתם מעריכים את ארבעה הילדים האלה. מעניין, אין ספק שבבחור הראשון, מייק, כן, שאחרי ששומעים את החיוביות שלו המוחלטת, ואז שומעים ורואים את שפת גוף שלו, מאיפה הרעיונות האלה באו ואיך הוא מעריכים, איך הוא מעריך את התהליך החינוכי שהוא עבר, התמונה נראה קצת שונה. קצת. ואז רואים מהמוד. הוא קורא לזה פרופגנדה. בדיוק. זה נורא. ביטוי אנגלי, קצת. איזה אנגלי?
I'm just being, he was being understated. You're being understated, yeah. אז אבל כפי שאנחנו אמרנו בהתחלה, להציג את זה במסגרת הזאת, היינו מאוד סלקטיביים, כן? והמטרה עם החומר, עם הקטעים האלה, הרבה יותר, המטרה היא הרבה יותר פדגוגית ממחקרית. אין ספק שזה גבי, בבקשה, כי אין ספק שזה משקף רוחב של תגובות, אבל אנחנו לא נתנו לכם פרופיל, מי הם, מה, מאיפה זה בא עם כל אחד, ויש סיפור, אין ספק, שמסביר קצת מאיפה בא התגובות מסוג זה, כן, גם לא שקף. אני רוצה להבין, מה הרציונל מאחורי החלוקה לפארט 1 ופארט 2? זה יכול להיות תרגיל נחמד של חשבתם את זה, בואו נראה לכם, זה לא לגמרי נכון, אבל זה תרגיל יפה לבמה. זה שאתה לא יכול לסמך משפט אחד להכריע ואתה צריך משום מה קצת יותר הקשר, גם זה לא, מי יודע מה חדש. אז מה אנחנו מרוויחים מהחלוקה לפארט 1 ופארט 2? אפשר להגיב. כי האמת היא ש... אבל לפני שאני מגיב, אולי מישהו אחר רוצה להגיד לנו מה הם חושבים כשהם רואים פארט 1 ופארט 2 אחד על יד השני. היה מעניין אותי יותר לשוחח עם הבחור הראשון. כי אפשר להבין את דבריו כפי שהרוב פה הבינו. בעצם עבדתם עליי ואני עכשיו מודע לזה, רק אני מתקשה להשתחרר. אפשר להבין אותו כמישהו שהוא עדיין מאוד מזדהה, אבל יש כזאת התקפה מבחוץ של ביקורתיות שהוא בעצם בעמדת התנצלות. ואני חושב שצריך להעמיק מעבר לשני הקטעים האלה כדי להבין בדיוק האם זה 180 מעלות או 360. צריך להסביר הטלפון שלך. דווקא אני חושב שיש מתח שבא מתוך החילוק. זאת אומרת, שאם רואים את קטע של 3 דקות, עם כל הסתירות הפנימיות שיש, אוקיי, שומעים ומעבירים לקטע הבא. אבל כשרואים אותו, מגיעים למסקנה, ואז שומעים קצת יותר, אז זה ממש מעודד חשיבה על רגע, מה השתנה פה, כן? ואיך זה יכול להיות שהוא אומר את זה פה, או הוא אומר משהו אחר. זה טיפה מלאכותי. כן, בבקשה. בגלל שטקסט לא תחרש, אני מכיר את הטקסט לפניה. שדאי. ואתה מפרש כאן טקסט חלקי. לא, מבחינת המסר לקהל כמו שלנו, זה די ברור שהדבר הראשון הוא לא חכם, הוא צריך להיות את ההקשר. ואפילו יונה אומר, אפילו זה לא מי יודע מה ההקשר, הוא צריך לשמוע יותר. אבל ככלי פדגוגי, הכשרת מורים, לדעתי, שהמסר הוא אל תסתפק בהצהרה אחת אלא תנסה לגמרי דבר. לא, רק אבל אתה לומד עם הזמן הרבה יותר על המורכבות ממה שחשבת. זה לא קשור דווקא לישראל. בדיוק, זה לא קשור. אבל פה זה עוזר לנו באמת להעביר את המסר הזה בצורה גבוהה. כן, לא, אבל יש לי שאלה אחרת, ואני לא אגיד לך באיזו תחום. אז רק להתייחס לנושא הזה. אם לוקחים את הבחורה האחרונה, ראשית כל שומעים הבחורה שלא מגדירה את עצמה כציונית, אני לא הולך, אז אוקיי, אז כבר מגיעים למסקנה, אבל מאוד מעניין לי לבקש איך לשלב את התשובה הראשונה עם התשובה השנייה, ולא לרוץ למסקנות סופיות. זאת אומרת שממש לחלק מאפשר דברים שאפשר לעשות יותר עם טקסט שכתוב, שהכל נמצא וממש אפשר להתייחס לחלק הראשון, לחלק השני, אבל כשרואים סרט, הרבה יותר קשה לעשות את זה, לפי דעתי. כי החוויה הוא טוטלית ולא... הרבה יותר קל לחלק את התשובה. אני רוצה להגיד עוד משהו מבחינתי. זה ברור שאנחנו לא יכולים לעשות, ואולי לא צריכים לעשות ניתוח שיטתי. בעיניי אחד הדברים שמעניינים בסרטים האלה זה האופן שבו הם נתקעים הרבה פעמים.
ויש כאלה שהם לא נתקעים, ויש כאלה שהם מאוד נתקעים. אני לא יודעת אם זה מבחין בין בתי ספר, זה לא רק עניין אישיותי, זה גם מראה על כמות שאיפת המוח אולי, על צמצום המסר, על כל מיני דברים, אבל זה משהו שאתה יכול לראות אותו רק כך, ולא אם אתה כותב. מעבר לשפת הגוף, כל ה... איך הם מתפתלים? כמה פעמים הם צריכים לגלגל את זה בראש כדי להוציא משפט אחד תקין וכולי, אז... תפנים טובה את אישה בה. לא, כן, מור, כן. לא, לא, אם אתה רוצה למשל... לא, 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 לא. אני צריך לשאול משהו יותר ככה שעל הפרק הראשון של החתוגה של החתוגה של הרוי, סביב המחקר. לי נראה שבעיניי, בטכנולוגיה, לי נראה שהחברה או הקהילה או אפילו ההורים, אבל ההורים הוא משהו קטן, וההורים בתוך ההקשר הקהילתי שחיים בו, סוג ההורה, סוג הקהילה, צריך להיות תנאי מאוד מרכזי. ואני, עכשיו, יכול להיות שאתם מתייחסים לזה במקום אחר. זאת אומרת, אתה הולך לקונדישנס, זה כאילו שהבית ספר, כאילו, אני לא רואה שככה, אבל מנותק מהקשרים הקהילתיים, של הקהילה. ולי נראה, זה אולי הדבר המכריע והחשוב ביותר, שישפיע על בעיר הלאה. כן, כן. היו הרבה תגובות מסוג זה כשהצגנו את ה... המחקרים הראשונים, איפה מופיע קהילה או איפה מופיע משפחה במודל, ובסופו של דבר החלטנו לא להכניס אותו, כי אנחנו מדברים על דברים שמתחילים עם בית הספר, זאת אומרת, עם החלטות של חברים בבית הספר, של מנהיגים בבית הספר, שמייסדים בית הספר, כן, ויש דברים הקשריים שאין ספק שנכנסים לתוך כותלי בית ספר, אבל הם לא דברים שבסופו של דבר שבית ספר שולט עליהם ובחר בהם, בהווה ובעבר. אז בעצם זאת, אבל ברור מתוך מה ש... איך הילדים מדברים, אנחנו נראה, אולי יש לנו זמן לראות קטע קצר, איפה שהם מדברים אמן, איפה הם לומדים על ישראל מחוץ לבית הספר, ואין ספק שהמשפחה מופיעה פה, וגם עוד כמה דברים די מעניינים, אני חושב שלפי דעתנו, שבסיבות מחקריות, אבל גם בסיבות תכנוניות, אם יש מילה כזאת. זאת אומרת שאנחנו למדנו פה דברים שלא ציפינו, אז אולי כדאי, יש לנו... אנחנו סביבית. אני לא ספק. רוב התגובות שראית עד עכשיו, הם דברים שאם לא היית עושה את המחקר, היית נשאר אותם. לא. יש הרבה הפרעות. אגב, אני רוצה להוסיף עוד משפט אחד. לאלו מכם שלא מכירים את העולם של הדייסקות בארצות הברית, לאחרונה יצא דוח של ג'ק וורת'יימר על leadership in American, North American Jewry. ושם הנציגות של בוגרי בית הספר האלו, בית הספר יומיים, בתור המנהיגים של הקהילה הצפון אמריקאית, זה פשוט עובר כל פרופורציה. אז מה שאנחנו, למה זה כל כך חשוב לציין את זה? בגלל שהחבר'ה אלו זה לא רק שהם משקפים את הדעות האישיות שלהם, אבל החבר'ה אלו, על פי וורת'יימר, אלו יהיו המנהיגים העתידיים של הקהילה היהודית. אני רק שואל את עצמי, בסרטונים הראשונים ראינו בית ספר אחד קוק עם הזדהות גבוהה, שייכות גבוהה, ואת הבית ספר האחרון עם מודעות ומורכבות ויש צדדים לכאן ולכאן.
האם המציאות מחייבת דיכוטומיה? האם אפשר להיות ביקורתי ומחויב? שאלה. האם זה חייב להיות או-או? אם אתה ביקורתי אתה אדיש ומנותק, ואם אתה מחויב אז הכל ורוד. אבל תלוי איך... Look around the table, darling. אבל תלוי, אבל כאשר אתה מראיין את התלמידים, אתה שומע את מה ש... טוב. כן, לא. לדבר קצת על הגבלות פה. כי ברור שמה שאנחנו שומעים... מגבלות, סליחה. אנחנו שומעים של נועה בני 17, ו... אפשר להגיד, אם אתה חוזה עליהם בעוד 4 שנים, הם יגידו, זה היה שטות. שאלו שאלות, אני עניתי, כן? אז יש שאלה מתודולוגית, מתי באמת, מתי לראיין נועה כדי לקבל תשובה אמינה? אבל אין פה ציניות בתשובה, יש אולי בתוכן ספקנות, אבל הם התייחסו ברצינות, אין פה מין... דווקא, הכוונה שחוץ לראיין בני 17, אבל אני לא חושב ש... לא בני 21. זה מעט לשמוע את זה. אבל השאלה, אם היית מראיין אותם, נגיד, חצי שעה אחר כך, אחרי האוכל, אחרי הפסקה, אחרי שמישהו... לא 4 שנים. מישהו... יותר מעניין אותי, אני מניע בשני הקהילות, הם נוסעים לארץ ביוד א' וביוד ב', זה נכון? איזה? הקהילתי והקומיוניטי. לא. רובם יש להם מרכיב של טיור. נכון, אבל רואים דווקא דבר מאוד מעניין בתגובות שלהם, באמת, כי... אני לא זוכר, קהילתי, כן, זה מהחוף המזרח, דווקא הם מחכים עד סוף י"ב לבוא לארץ. אני יודע, לכן אני אומר שזה מעניין אם זה משתנה אז. והתלמידים בקומיוניטי, דווקא התלמידים האלה כבר היו עם בית ספר, דרך כלל בבית ספר יסודי בכיתה ח', ושוב בכיתה י', עם הבית ספר שלהם. ודווקא אני חושב שתוצאה מחקרית מאוד מעניינת פה, זה כמה השפיע הטיול עם בית הספר בכיתה ח'. זאת אומרת, כי יש חשיבה ב... לא השפיע בטובה, כן השפיע. לא, בהחלט. מאוד חשוב. כי חושבים שבדרך כלל זה בזבוז כסף לבוא לארץ עם ילדים רק בגיל 13. אבל זה לא ריאנט, זה מאותו מכיתה ז'. אתה לא יודע איך זה השפיע. בעצם חלק מהם היו בישראל וחלק לא היו היינים. חלק היו בישראל וחלק לא היו. זה מתוך המרואיינים האלה. רובם היו, דווקא בבתי ספר, בבתי ספר יומיים, רובם כבר היו בארץ. את הפייפר בגלל שהיא רוצה לשלוח את התלמידים בבית הספר שלה לטיול בארץ. כן, כן, זה לא... אז אנחנו מנסים לשכנע את הקרן או קרנות אחרות לאפשר לנו לראיין נועה ביסודי ממש לראות אם כמה שונה או כמה התפתחה החשיבה בין הגילים האלה וגם לעקוב אחרי בוגרים כשהם מגיעים לאוניברסיטה לקבל פרספקטיבה יותר ארוכה. זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו מאוד מקווים שאנחנו נלמד לא רק על אוסטרליה כשאנחנו מקבלים את התגובות משם, אלא מתוך ההשוואה בין אוסטרליה לבין ארצות הברית, אנחנו נלמד אותו יותר על... אין קרנות כאלה בשביל אמריקה הלטינית? למה הקרן היחידה שאני יכול לפנות אליה זה קרן פינגוס? אז אלו דברים שאנחנו מתמודדים איתם. אוקיי, מספיק זמן אני חושב לעוד קטע אחד שלפי דעתנו יש לו השלכות פרקטיות מעניינות. רגע, אז אני דווקא קופץ insights from... There is no, I didn't feel such an urgency. And for me I was just like, holy smokes, like, really hit on. And then...
it's, you know, once it just gets redundant, it's always being thrown in your face. At some point, it just gets annoying. You know, it's not because people dislike Israel, it's just like they're sick of hearing about it. That I can't. Okay. עם זה עכשיו הזדהו. אז השאלה בעצם הייתה, או שאלה רחבה, דיון של כמה דקות, מאיפה, מה הם המקורות הכי חשובות שיוצרות איך אתה חושב על ישראל, ואנחנו חילקנו את התוצאות לדברים שבאים מתוך בית הספר, ודברים שבאים מחוץ לבית הספר, ואילו תגובות מחוץ לבית הספר. Even though I'm not involved in Bnei Akiva, I would say that it's so many of my friends are involved in it and are influenced to, you know, like start thinking about making Aliyah and, you know, start thinking about moving to Israel. It's, I think that is a big influence, like, on me, definitely. Like, I'm very heavily influenced by my friends and a lot of them are active in Bnei Akiva. Especially because here in like a small little private school, it's very much, we're in a bubble. But then once I get into BBYO, these kids are all over the spectrum. Some kids are very pro-Palestinian, some are very pro-Israel, and it's just, it's a great place to discuss our opinions, because here, while we can discuss our opinions, it's always kind of like, we know the teachers are biased, you know? They wouldn't be teaching an Israel class if they weren't. Well, I like to believe that I form my own opinions about Israel. I mean, like, sources of information, if you want, like, deep sources of information. I read the New York Times every day, and I read the Jerusalem Post. And I discuss Israel a lot with my parents. So I guess those are my three sources, but I try to find the reality in whatever the situation is, because sometimes that's not so easy to find, because I don't believe there is such a thing as being entirely objective. I think that's impossible, because we're human beings. So I try to find the truth for myself, so I don't really trust anyone else. I don't really watch the news about it or stuff, things like that. I talk to my friends from Israel probably like twice a week on Facebook or Skype or whatever. So that's really how Israel plays a role in my life. And then here at school, occasionally we talk about it and stuff like that. Through my friends that I have there, they definitely, I mean, what I hear from them and just whatever I've observed from talking to them or hanging out with them, what I have heard in the news and things like that shape how I think, and also my own experience being there has shaped what I think about it. But as I moved along, I've learned to kind of, or I've been more challenging of my school or my teacher's opinions, because it is just one person's opinion, and trusting an expert who might be someone who's writing an article, or trusting my family who I can nonstop have dialogue with and talk with and try to figure out why they have these opinions, is much better of a place to get information or to think about Israel than from teachers or school or other people that are clearly biased and are just trying to convince you of something. Good. As Roy, for Tom, come on, חשוב המילה הזאת, bias, כן, ואיך הם מזהים את בית ספר כמוסד שמכוון בכיוון מסוים. למרות, מעניין מאוד שהם הולכים, כמה מהם הולכים למחנות קיץ, אידיאולוגי מאוד, אבל זה לא בעייתי. זה מחנה קיץ, אני כבר בחרתי להיות פה. זה וולונטרי, בדיוק, בית ספר מקום אחר. מעניין, אני חושב שדבר שלא ציפינו שיוצא פה, כשהבחורה הזאת דיברה על הקשר שלה עם החברים בארץ, אז שאלנו, מי הם, כן? אז בעצם הם חברה שהיא פגשה בהם בטיול בכיתה ח', כן? לפני 3 שנים פעם, כן? והיא לא היחידה. זאת אומרת שכנראה, בניגוד לציפיות של הקהילה המודרנית, שווה להשקיע בטיולים אפילו בגיל כזה, כי בונה מערכת חברתי שהטכנולוגיה מאפשרת המשך, שחשוב,
וגם זה וגם מעודד לנוער לחפש דרכים איך לחזור לארץ אחרי הנסיעות האלה. אז אני חושב זה גם דבר חשוב, ואני חושב דבר שיוצא בשבילי במיוחד בהשוואה בין בית הספר לבין מקורות אחרים, זה כמה חלש בית הספר הוא בעצם בהשפעתו על חיי הנוער, וכמה חשוב לנוער שלא כל כך מתאהבים לדבר על החשיבות של הוריהם בחייהם, בכל זאת שומעים כמה חשוב הדיבורים והשיחות עם ההורים ממשיכים להיות, אפילו אולי במיוחד בגיל כזה, וממש רואים את זה בתמונה המלאה ברעיונות של כל ילד. אז אני חושב, אני מקווה שהקטע האחרון הזה מאפשר לנו לראות איך אם הולכים בכיוון יותר נגיד מחקרי ופחות פדגוגי, אפשר דווקא לגלות דברים פה שיכולים להיות די שימושיים למחנכים. תודה. אנחנו מסיימים, בטח יש עוד הרבה נושאים, ואני מוזמנים לפנות לאריס ולאווי.